רציתי להמליץ לכם על בן אדם ששינה לי את החיים, חי סיטבון. כשהכרתי את חי, הבנתי שמדובר באדם מדהים, מיוחד, עצמתי, שיודע בדיוק מה הוא עושה. אני רוצה לומר לכם שהחיים שלי מתחלקים לשניים, החיים שלי לפני הקורס והחיים שלי אחרי הקורס. הוא אכפתי, הוא קשוב, הוא מלווה לאורך כל הדרך, מאוד חשוב לו התהליך. היינו קבוצה של מעל 15 אנשים, הוא התייחס אל כולנו באופן אישי. זה היה פשוט מדהים לראות את זה. הייתי נורא נורא סקפטית בהתחלה. נורא אפילו. באמת, זה לא עוד איזה אשליה מדומה. זה הדבר האמיתי. קורס עוצמתי ביותר. קורס שלי באופן אישי שינה את החיים. אני באמת סופר ממליצה. מאוד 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 אפילו. קיבלתי בקורס הזה כלים מעשיים לסמן מטרה ופשוט להגיע אליה. אני חושבת שהקורס הזה הוא קורס חובה לכל בן 18. קורס שבעזרתו קיבלתי המון המון כלים כדי לעזור לאנשים אחרים לעבור את השינוי בחיים שלהם. כיף להרגיש את השינוי, כיף להרגיש אנשים מסביבי באמת רואים שמשהו השתנה, הביטחון, החשיבה, הדרך החיובית. חי סיטבון מעביר את הקורס בצורה מאוד מעניינת, בצורה מאוד חדה וברורה, בצורה מאוד עדינה ונעימה. אז מומלץ מאוד. אני פשוט חי היום טוב יותר. זה הזמן לשינוי כדי לחיות טוב יותר.